ידענו שהמצב יגיע למקום כזה והתרענו בפני כל הגורמים. אין תלונות במשטרה, אין העובדים סוציאליים, כולם היו מעודכנים, וחבל שזה נגמר ככה. שלום רב לכם. אנחנו פותחים עם טרגדיה קשה שהראה אחר הצהריים בתל אביב. על פי החשד, אב השליך את שני ילדיו, בני 3 ו-5, מגג בניין ואז קפץ בעצמו. מותם של השלושה נקבע במקום. זה קרה אחרי שהבוקר הוא לקח אותה מאימם ביישוב בת חפר, בכוח, היא הזיקה משטרה. בזמן החיפושים הגיעה ההודעה על הרצח וההתאבדות. תחילה על הכתבה של ברנו טגניה, פורת נסר ובן מיטלמן. כך לעיני כל התגלתה הזוועה. 3 גופות מוטלות על הרצפה, גופה גדולה של אב כבן 52, ולצידו 2 גופות של ילדיו הקטנים. האב עלה לגג הבניין בין 11 הקומות בשכונת אזורי חן בתל אביב, רצח את ילדיו כשהשליך אותה מטה בזה אחר זה, ומיד קפץ אל מותו. שלושתם היו עם פגיעות רב-מערכתיות, הם היו מחוסרי הכרה, ללא נשימה ודופק. איבוד צלם אנוש, אין לנו הרבה מה לעשות, רק לטפל בממצאים של הילדים, מה שהיה לנו שם, אין לנו הרבה מה לעשות מעבר. האירוע החל בשעה 3:10 אחר הצהריים. אישה מבועלת תושבת היישוב בת חפר צלצלה למשטרה וזעקה שאבי ילדיה, תושב אור יהודה, חטף ממנה בכוח את הילדים, הכניס אותם לרכבו וברח תוך שהוא מאיים שיפגע בהם. במשטרה העלו מסוקים לאוויר וניידות ניסו לאתר את הרכב מסוג פורד פוקוס של הגבר הנמלט ובו הילדים. אך תוך פחות מחצי שעה התקבלה הקריאה מתל אביב. אלינו מסוק לאוויר, הפעלנו מחסומים, הודענו למחוזות המקורבים, הפעלנו את כל שיטות העבודה שאנחנו מכירים על מנת לנסות ולאתר אותו. ידענו שהמצב יגיע למקום כזה והתרענו בפני כל הגורמים. אין תלונות במשטרה, אין העובדים סוציאליים, כולם היו מעודכנים. וחבל שזה נגמר ככה. לפי לוח הזמנים ברור שהאב נסע מהר מבת חפר לתל אביב ותוכניתו הייתה ברורה. ככל הנראה הוא לא בחר במקרה בבניין הזה שבקרקעיתו עסקים מסחריים, אלא ידע לאן הוא פונה. ייתכן ועבד בבניין בעבר, הוא נכנס מהכניסה האחורית ועלה אישר לגג. ממש כאן זה קרה. האב עלה עם ילדיו במעלית עד הקומה ה-11, הגג של הבניין הגבוה הזה, צעד איתם כמה מטרים אל עבר המעקה, ומגובה פשוט בלתי נתפס, השליך את שני ילדיו, ולאחר מכן התאבד. עוד דייר של הבניין. יש השערות שהוא היה פועל בניין, ושהוא מכיר את הבניין, ושהוא יודע מאיפה הכניסות ומאיפה היציאות. בפעם השנייה בתוך כמה ימים נחשף טירוף של אדם, המסוגל לרצוח במו ידיו את ילדיו. בן מיטלמן כתבנו, אתה נמצא עכשיו בזירה הזו, ויש לך פרטים נוספים על האיש. בהחלט. קודם כל אנחנו יכולים לציין שהאדם הזה שחשוד בכך שרצח את שני ילדיו הוא שוטר לשעבר, איש משטרה, שוטר סיור שלפני כמה שנים פרש מתפקידו במשטרה, עסק במקצועות אחרים, וכאמור הוא זה שהיום מבצע את הטרגדיה הגדולה הזאת. מהשעות האחרונות מהחקירה של ימ"ר מרכז עולה שהרקע למעשה הזה הוא כאמור סכסוך ארוך ומר מאוד בין בני הזוג הפרודים. אנחנו יכולים לציין שלפחות פעם אחת בתקופה האחרונה התלוננה האישה כנגד הגבר במשטרה על כך שהוא מאיים עליה, מאיים שיפגע בילדים. לא ברור אם היה מקרה שפיזית הוא אכן פגע בהם, אך היא אכן אימה שהיא אכן טענה שהיא חשה בסכנה ממנו. אנחנו יכולים להגיד שלפני שבועיים אותו גבר הגיש חוות דעת פסיכיאטרית לבית המשפט מטעמו, שלפיה הוא אינו מהווה סכנה לילדים. אך היום כאמור הוא הוכיח אחרת, הוא תקף את האישה, חטף את הילדים מבת חפר, אסור היה לו כלל להגיע ליישוב הזה, נסע מהר לכאן, וכאן הטרגדיה הזו הסתיימה בצורה הכי מחרידה שיכולה להיות, כשהוא משליך אותה מהגג. בן מיטלמן, תודה רבה לך על הדיווח. אז אנחנו עוברים עכשיו לתחנת המשטרה ברמלה, שם נמצא רב פקד ברק מרדכי, סגן מפקד תחנת טייבה במשטרת מחוז מרכז. שלום לך. שלום טלי. אתה היית למעשה עם האם לאורך השעות האלו, משיחת הטלפון שלה למשטרה, בה היא דיווחה שהילדים למעשה נלקחו על ידי האב, ועד שמתקבל הדיווח על הגופות שנמצאו. נכון, עם קבלת הדיווח אנחנו עסקנו באירוע שריפה גדול ביישוב סמוך. מיד עם קבלת הטלפון אנחנו הבנו שמדובר באירוע רגיש. הקפצנו מסוק, ביצענו מגוון פעולות טכנולוגיות לנסות לאתר את האבא. במקביל אנחנו פרסנו כוחות ופרסנו גם מחסומים. בעודי בבית האם, תוך כדי שאני משוחח איתה ומנסה לדלות פרטים נוספים שיוכלו לקדם אותנו בסריקות ובחיפושים, לצערי קיבלנו את הבשורה המצערת.
לפני מספר דקות ממש סיימתם את הערכת המצב של מחוז מרכז. עם אילו מסקנות אתם יוצאים ממנה? אנחנו עדיין בערכת המצב, אני יצאתי לשוחח איתך. החקירה כרגע מנוהלת על ידי המחוז, ובהמשך אני מאמין שאנחנו נמסור פרטים נוספים. אני הייתי רק רוצה ברשותך לנצל את ההזדמנות, כלומר שמדובר בסופו של דבר באירוע טרגי, ולהביע את תנחומינו למשפחה. אנחנו כמובן מצטרפים. רב פקד ברק מרדכי, סגן מפקד תחנת טייבה, תודה רבה לך ששוחחת איתנו.